אנחנו בספרייה. היא כתבה מעל 400 ספרים. היא נמצאת כמעט בכל הספריות בבתי ישראל. ובסקרי הספריות שעושים כל שנה, היא כמעט תמיד זוכה באחד המקומות הראשונים. אז מה זה אומר להיות סופרת חרדית? ואיך מסתדרת קריירת הספרות עם האימהות? ומה עושים כשהבן הפרטי שלך לא ממש אוהב לקרוא? בואו נכיר את הסופרת מנוחה פוקס. שלום מנוחה פוקס. שלום אפרת. בזמנך היו ספריות כאלה? בזמני היו ספריות ציבוריות, לא כל כך הרבה, ממש בודדות, וגם לא כל כך יפות כמו הספרייה פה. הם נראו קצת אחרת, אבל אנחנו אהבנו מאוד ללכת לספרייה ולקרוא ספרים, וזה מה שהיה לעשות באותם ימים. ואני הייתי הולכת לספרייה שהייתה שם למטה, במקום מאוד מאוד עתיק וישן. שם הייתה הספרייה שלנו עם דלת חלודה, שאני זוכרת עד היום שפתחו אותה. הייתי לוקחת את הספר, מגיעה כאן לגינה הזאת, ופה במקום הזה הייתי מתיישבת על הגדר, יושבת וקוראת את הספר, קוראת את הסיפור. לא עניין אותי מה קורה מסביבי, זה לא הפריע לי, זה לא שינה לי. אחרי שהייתי מסיימת, הייתי לוקחת את הספר, אם לא לא סיימתי אותו בדרך לפה, לוקחת הספר, חוזרת לספרייה ומחליפה לספר אחר. איזה יופי, והכל ככה ברדיוס. הכל ברדיוס. כל העולם, אבל נמצא בתוך רדיוס לא מאוד גדול. לא צריך לטוס רחוק בשביל להגיע להמון המון מקומות. אני תמיד מדגישה ואומרת את זה, שאנשים חושבים שבשביל לכתוב סיפור, צריך להיוולד או להיוולד באיזושהי מדינה מיוחדת, או שיקרה לך איזשהו משהו מיוחד. מספיק להיות בגינה, לגדול לידה, ללכת לספרייה, ובדרך אתה מוצא עולם ומלואו. בדיוק. גדלתם, שונתם, בהתבודדתם בירושלים, באיזה מין בית גדלת? אני גדלתי בבית אוהב מאוד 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 ספר. זה היה המוטו שלנו, ספרים. בבית לא היה, לפעמים, לא היה כסף לדברים אחרים שילדים רצו, ביקשו, או לדברים שאימא שלי מאוד רצתה להכניס הביתה, אבל שלא יהיה כסף לספר, לא היה מושג כזה. ברגע שאימא ראתה ספרים שהיא חשבה שיכולים לעזור לנו להועיל, להוסיף, מיד הספרים האלה נרכשו, וספרים אז עלו כסף רב, ובכל זאת, היא הייתה רוכשת עבורנו את הספרים האלו, ואנחנו היינו יושבים וקוראים, וזאת הייתה הנאה מושלמת. וקראת הרבה ספרים? אני קראתי הרבה מאוד ספרים, אבל אני חושבת שהמיוחד יותר מכמות הספרים, זה הפנים של הספרים, העומק של הספרים. אני אהבתי לשבת, להסתכל בספר לעומקו. זאת אומרת, הייתי לוקחת אותו ומחפשת לפצח. למה הסופר כתב כך ולא כתב כך? ממה נובעת המילה הזו? ממה נובעת המילה הזו? באותם ימים קראתי הרבה מאוד את סיפורי שי עגנון, וזה היה תחביב שלי לראות ממה נובעת כל מילה, ומה התכוון המשורר. אני מבינה שכבר מגיל צעיר חשבת להיות סופרת. אני לא יודעת אם זה תחום, לא בדקתי אף פעם. האם סופרים, את יודעת, זה משהו שאתה חולם אותו מילדות או שאתה מתגלגל את זה? וזה נורא הפתיע אותי לשמוע שמילדות את כבר היו לך מחשבות כאלה של אולי להיות סופרת, השתעשת במחשבות האלה. לגמרי, לגמרי. דבר ראשון, השתעשתי במשחק המילים. מגיל מאוד קטן, ואני מספרת את זה הרבה מאוד בהרצאות שלי כשאני מגיעה לבתי ספר כדי לדבר לפני תלמידים, ואני רוצה לחבב עליהם את הקריאה וגם את הכתיבה. אני מספרת איך בימים ההם הייתי פשוט משחקת עם המילים, כמו משחק. כשחברים שלי בגן היו משחקים בחרוזים ומשחילים אותם על חוט, אני הייתי משחקת במשחק החרוזים, חרוזי מילים. היית מה, מוצאת חרוזים למילים? די, אומרת לעצמי משפטים, מילים בחרוזים, זה התחיל במילים, ואחר כך משפטים בחרוזים, ולא עבר הרבה זמן, וכבר זה נהיה ממש סיפור בחרוזים, וזה היה ממש שעשוע. זה היה כשהייתי ילדה מאוד קטנה, מגיל מאוד קטן, אהבתי להמציא לעצמי משפטים בחרוזים, ולספר אותם לאחים שלי, וכל מי שנכנס הביתה, עמדתי על שרפרף נמוך, וממש עשיתי הצגה עם המשפטים האלו בחרוזים. מדהים. כל כך אהבתי להשתעשע במילים. זה היה טמון בך. כן. ואחרי הסמינר, את אומרת לעצמך, אוקיי, מנוחה, עכשיו בואי ננסה להתחיל להיכנס לעולם הספרות? לא הייתי צריכה לומר את זה. לעצמך, אני מתכוון כמובן. לא לעצמי. לא הייתי צריכה לומר את הדבר הזה. זה כל כך ברור לי. כי אני ישבתי וכתבתי תמיד, מאז שהייתי ילדה וידעתי לכתוב, המשכתי הלאה והלאה ולא הפסקתי לכתוב. אבל הייתי צריכה לצאת לעבודה, דווקא התחלתי בהוראה, התחלתי להיות מורה. ויצאתי מדי בוקר לעבודתי, כשבבית תינוקות, ילדים קטנטנים, יצאתי ללמד בבית הספר, והתלמידים מאוד אהבו ללמוד אצלי. הסיבה שהם כל כך אהבו הייתה שאצלי כל לימוד הולך יחד עם סיפור, ודרך סיפור, זו השיטה שלי גם היום, ואני בטוחה בזה, שדרך סיפור ילדים לומדים הרבה יותר מאשר בלימוד בנאלי
ורגיל, ואני יכולה להציע פה לכל מורה ומורה לנסות. לנסות כשהילדים קצת מפריעים לו בכיתה, קצת משתוללים, קצת לא כל כך מקשיבים, לשלוף סיפור, אבל לא צריך סיפור שלא מתאים לעניין, שאחר כך יבוא המפקח ויגיד, רגע, למה לא למדו כאן? קח סיפור, תקשר אותו לחומר הנלמד, והנה יש לך בדיוק מה שאתה צריך ללמד. וזה מה שאני עשיתי באותם ימים. פשוט הפכתי כל דבר שהייתי צריכה ללמד אותו לסיפור חי. והילדים כל כך אהבו ללמוד. ברבות הימים התחלתי לכתוב כל כך הרבה, כי באותם ימים... זאת אומרת, במקביל לזה שאת מורה ומשלבת סיפורים בהוראה, את מתחילה גם לכתוב? בדיוק, התחלתי גם לכתוב. כשהתחלתי לכתוב, כתבתי גם לילדים, אבל בעיקר, בעיקר למבוגרים. זה היה כתבות בעיתונים, ראיונות עם אנשים מיוחדים, מעניינים, וכתבות בעיתונים, ואז לא היה עיתון ילדים בתוך העיתון הרגיל, גם לא היה מדור לילדים. רק לאחר שנים שכתבתי למבוגרים בעיתון, התחיל להיות גם איזשהו מדור קטן, עמוד אחד קטן לילדים. אבל אז אני כתבתי למבוגרים ובזה התחלתי. ובכיתה הייתי מספרת לילדים סיפורים. ואז ראיתי שאני כל כך הרבה כותבת, ואמרתי, מורים יש כל כך הרבה. וסופרים לא היו אז, ממש לא היו. אמרתי, צאי. לכי, עשי מה שאת כל כך אוהבת לעשות, וחיי בזה. ואז עזבתי את ההוראה, ונכנסתי הביתה, ובמקום לספר לילדים סיפורים בכיתה, התחלתי לחנך את הילדים שלי באמצעות סיפור, שזה דבר שאני עושה אותו עד היום. כל הלימוד שלי בהנחיית הורים ובהרצאות, זה לימוד חינוך באמצעות סיפור. שזה עוד מעט נדבר על הנחיית הורים, כי זה גם נושא מרסים. אבל אז התחיל, כן. ודיברת קצת קודם על המקום הזה של הסופרה החרדי, קראתי פעם שאמרת שסופרים חרדים הם יותר פורעים אולי מסופרים אחרים, כיוון שהם לא יכולים לכתוב ככה מה שאני מרגיש ישר אני פולט, אלא יש להם איזושהי מסננת או איזשהו משהו שדרכו הם מסתכלים גם על העולם וגם על הכתיבה. את מזדהה עדיין עם המשפט הזה? לגמרי, תסביר. לגמרי נכון. לא כל דבר אנחנו יכולים לשים על השולחן או לדבר עליו. יש לנו דברים שראויה להם השתיקה. והדברים האלו שראויה להם השתיקה, אלו דברים שאנחנו לא רוצים להוציא החוצה. ובחוכמה אנחנו שומרים אותם לעצמנו. אני לא חושבת שזה טוב להתפתות ולהוציא אותם החוצה, וכמה שנהיה יותר שמרנים בדבר הזה, זה רק יהיה לתועלת. ולמה זה עושה את הסופר ליותר פורה? כשאת יכולה לשפוך החוצה כל דבר, הסופר פורה הרבה יותר, הוא בלי שום מסננת, בלי שום הגנה, הוא פשוט שופך את כל מה שנמצא בתוכו. ועכשיו שופך את כל מה שנמצא בתוכך, בלי שום מסננת בדרך, בוודאי שזה הרבה יותר פשוט וקל. אבל אני מעדיפה לשים את המסננת הזו, ולא לשפוך את הדברים, מאשר לשפוך אותם, ולהתקל אחר כך בדברים שאמרתי ולא צריכים להיאמר. עוד משהו שככה נתקלתי בו שאמרת, שפעם בעולם החרדי לא כתבו על מה שרע. או מה שכואב, או מה שקשה. למה זה לא היה מקובל? ונכון, זה לא היה מקובל. כשאני התחלתי לכתוב, הייתי בין הסופרים החרדים הראשונים שהתחילו לכתוב, בין סיפורים לילדים, בין למבוגרים. נדבר עכשיו לסיפורי הילדים. באותם ימים לא היה מקובל לכתוב על דברים קשים, או על דברים לא טובים. אני זוכרת שהייתה הנחיה, כשהתחלתי לכתוב באחד העיתונים החרדיים הראשונים שיצאו, הייתה הנחיה ברורה. לא לכתוב על תופעות שליליות, לכתוב אך ורק על דברים חיוביים שקורים לנו בחיים, לא לכתוב מה הילד עשה לא טוב או לא יפה או לא מוצלח, לכתוב על מה הוא עשה טוב. האמת שהדבר הזה נבע מתוך מחשבה תאורה ונכונה. גם היום אני מרבה לומר את זה בהרצאות שלי, לומר תסתכלו, תחזקו את הילד בדברים החיוביים שהוא עושה. אבל זה לא היה נכון, כי אם אנחנו לא יוצאים מתוך הדברים השליליים שאנחנו כותבות סיפורים או כותבים סיפורים לילדים, אנחנו לפעמים מאבדים את העניין ולא מגיעים בדיוק לדברים שאנחנו רוצים לדבר עליהם. לכן היום הגענו למצב כזה של אמצע. יכולים לכתוב גם על הדבר השלילי ומרפאים אותו באמצעות הסיפור. ולכתוב רק על השלילי, זה לא... אין צורך. לא ראוי. כדאי, כן. כדאי לקחת את השלילי ולעלות, להתעלות ממנו, לא להישאר באותו מקום. כאילו, מקובל לחשוב שזה דבר מצוין לקרוא, אבל למה בעצם, למה זה כל כך חשוב שנקרא, שילדים יקראו? אוי, זה דבר כל כך חשוב. דבר ראשון, זה חשוב לנו, מכיוון שזו תעסוקה. לבני אדם, זה לא רק לילדים, זה גם לנו כמבוגרים. זו תעסוקה, לפעמים יש אנשים שיש להם שעות מתות, בן אדם חיתן את כל הילדים שלו, נשאר לבדו עם אשתו בבית. הוא חושב, רגע, מה אנחנו עושים בכל השעות האלו? הנה, יש לכם מרפא. עכשיו, ילד קטן שלומד לקרוא, על פי רוב גדל למבוגר שיודע לקרוא. כשלא מלמדים ילד לקרוא כשהוא קטן, קשה אחר כך להיכנס לדבר הזה. לא שזה לא קורה, אבל זה קשה יותר. לכן אני מאוד ממליצה שהילדים קטנים, לעודד אותם לקריאה. זה אחד הדברים שאני עושה כל כך הרבה. אני יוצאת
נכנסת לכל בתי הספר, אני מוזמנת כמעט בכל יום לבית ספר אחר. ומספרת שם ילדים, איך אני בעצמי התחלתי לכתוב ולקרוא, וכמה זה נחמד, וכמה כדאי הדבר. והילדים באמת יוצאים מזה, מתוך מחשבה נוספת על מה שחשבו קודם, והם אומרים לעצמם, נתכנן את הכל מחדש, נחשב את המסלול מחדש ונראה אולי. בכל אופן כדאי לי לפתוח ספר, על אף שכל כך לא אהבתי אתמול ושלשום. והם פותחים. איך באמת מרגילים ילד לקרוא? טוב, אז לשאלה הזאת יש לי תשובה של בערך שעתיים וחצי של אחת ההרצאות שאני מוסרת להורים. וזו הרצאה מאוד מאוד חשובה, כי באמת זה עושה הרבה מאוד כשהורים יודעים מה עושים עם ילד שלא כל כך אוהב לקרוא. אבל אני יכולה לשלוף ולומר כמה טיפים קטנים להורים שצופים בנו. דבר אחד, הורים חושבים הרבה פעמים שברגע שהם לוחצים על הילד, תקרא ותקרא ותקרא, הרבה פעמים הילד אומר, אמא משעמם לי, מה אני אעשה עכשיו? ומה עונה לו אמא? מה הבעיה? קח ספר ותקרא. זה לא מביא ילד לקרוא. בדיוק הפוך ממה שאנחנו חושבים. וזה בדיוק הפוך, זה מביא אותו בדיוק להפך. כי מה שאמא אומרת לו לעשות זה מה שהוא פחות יעשה. מה שהיא מצווה עליו, שאנחנו רואות לפעמים שאמאות אפילו מצוות, הוא גם פחות יעשה. וגם כאשר המורה בבית הספר אומר לילדים, אתם חייבים לקרוא אחר הצהריים כך וכך זמן, הוא פחות יקרא מאשר מה שהוא יקרא כשאנחנו נעיב עליו את הקריאה. אז דבר ראשון אני אומרת לאמאות, אל תפצירו בילד לקרוא. לא זה מה שיגרום לילד שלכם לקרוא. דבר נוסף, לא לעשות. אמאות הרבה פעמים אומרות לי, מה שאני מנסה לא עוזר. אני נותנת לו עונש, זה לא עוזר. אני משדדת אותו לקרוא, ואני אפילו אומרת לו, תקבל פרס אם תקרא. יש אמאות שאומרות לי, 10 שקלים על כל ספר, וזה עדיין לא עוזר. כי בשביל 10 שקלים הוא פותח את הספר, הוא מסתכל פנימה, הוא מראה לאמא שהוא קורא, הוא לוקח את הכסף, והיא אומרת, לא נראה לי שהוא קרא באמת, הוא רפרף ותפדף, ולא נראה לי שהוא קרא באמת. ומדוע? כי דווקא הפרס שאנחנו נותנים למישהו פרס, הילד מבין שבעצם הדבר שמבקשים ממנו לעשות, כנראה לא משהו, צריך להאהיב אותו בצורה אחרת. פרס נותנים כשילד צריך לקחת תרופה מרה, אנחנו נותנים לו פרס כדי שיקח את התרופה המרה הזו, אבל פרס בשביל לקרוא ספר, אז זה אומר שכנראה הספר הוא לא מי יודע מה. אני מלמדת הורים להבין שבעצם ספר ופרס, אלו אותן אותיות, אם נערבב אותם נראה שאלו אותן אותיות, הספר עצמו הוא הפרס. מי שמע שנותנים פרס על פרס? זה לא קורה אף פעם. ואני מלמדת הורים ואומרת להם, שימו לב, לא להבטיח לילד שום דבר על כך שהוא קורא. אתם רוצים באמת שהילד יקרא? אז למשל, תעשו דבר כזה. קראו אתם. מצאו לעצמכם זמן בכל יום, 15 דקות, לקחת ספר ולקרוא. פתאום הורים מגלים שהם בעצמם לא מי יודע מה אוהבים לקרוא. אז מה אתם רוצים מהילד? על פי רוב זו דוגמה אישית, שאנחנו מראים לילד, אנחנו אוהבים. הילד רואה שאנחנו אוהבים לקרוא, וגם הוא קורא. אפשר לראות את זה הרבה מאוד פעמים, שכשהאבא והאמא אוהבים לקרוא, לא צריך להגיד מילה לילד. הוא כבר מריח את זה, גם אם לאמא אין עכשיו זמן לקרוא, הוא מריח שאמא שלו אוהבת קריאה, וגם הוא אוהב לקרוא. עוד דבר נוסף שאני יכולה לומר אותו להורים, שימו את הספרים במקום נגיש לילד, אבל לא את כל הספרים שיש בבית. הרבה פעמים מרוב שיש לילד ספרים, הוא רומס את הספרים ברגליו. הוא כבר לא כל כך מחבב את הקריאה. אז שיהיו ספרים בארון, שילד יראה מול עיניו ארון ספרים, הוציאו ספר או שניים, ואז כשלילד משעמם, אל תגידו לו, קרא ספר, תאמינו לי, הוא כבר ימצא את הספר בעצמו. ישעמם לו עכשיו, בדיוק ספר שהוא מאוד אוהב מונח על השולחן, אז כך מאליו. הוא לוקח את הספר, מניח אותו על רגליו, בהתחלה משחק על בין הדפים שלו, אבל אחרי רגע קט, הוא מתחיל לקרוא. וכשהוא מתחיל לקרוא, פתאום הוא רואה שזה לא רע כל כך. הוא ממשיך הלאה. או עוד איזה טריק קטן אני אתן פה. אתם רוצים שהילד יקרא, תתחילו לספר לו את הסיפור, גם אם הוא ילד גדול. קראו לו את ההתחלה. עד שאתם מגיעים למתח. כן, שניים שלושה עמודים ראשונים, ואז הוא כבר... בדיוק, ואז הוא כבר קורא, הוא ממשיך בעצמו. כל הילדים שלך אהבו לקרוא מגיל אפס? הילדים שלי מאוד אהבו לקרוא, כן. אבל אחד יותר, אחד פחות. יש ילדים שבשבילם הקריאה הייתה כל החיים שלהם. כמו אחת הבנות שלי, שבאמת משך הימים נהייתה בעצמה סופרת, סופרת מאוד ידועה, כותבת בעיתונים, בהרבה מאוד עיתונים, וכותבת גם כאן, באתר של הידברות. והיא
אהבה לקרוא כפי שאף אחד לא אהב, כן, בצורה היסטרית. ילדים אחרים אהבו מאוד לקרוא, והם כותבים היום ספרי קודש או ספרות קודש. זה ולא היה איזה ילד מרדן שפחות התחבר על הקריאה? אז אני אומרת, פחות כן, היו יותר והיו פחות, אבל מכיוון שהספרים היו נגישים, ומכיוון שאני כל כך עסקתי בספרים, ומכיוון שכל כך הרבה סיפרתי להם את הסיפורים שאני בעצמי כותבת, זה היה בכלל דבר נפלא לילדים הראשונים ששמעו את הסיפור, זה היה פרס גדול לשמוע את הסיפור. לפעמים אפילו אמרתי לילדים, אם עכשיו תשבו בשקט ותתנו לי לכתוב, אז אני אוכל אחר כך לספר לכם את הסיפורים. וזה עבד? זה הרבה פעמים שואלים אותי בראיונות, תגידי, איך אבל היו ילדים קטנים? איך יכול להיות שהצלחת לכתוב כל כך הרבה ספרים עם ילדים קטנים? ואני אמרתי, יכולתי לעשות את הדבר הזה בדיוק ביחד איתם. כשכתבתי למבוגרים או ערכתי ראיונות, עשיתי את זה בלילה כשהם ישנים. אבל כשהם היו ערים, אז כתבתי. הייתי יושבת לפעמים בתוכם על הרצפה כשהם שיחקו לידי וכותבת את הסיפור תוך כדי שאני יושבת בתוכם. וכשילדים פנו אליי, הייתי אומרת להם, תקשיבו, אם לא תפנו אליי בדברים ותאפשרו לי לכתוב בשקט את הסיפור שלי, אני אסיים לכתוב אותו ואני אספר לכם את הסיפור. וכאן היית מביאה את הילדים כשהם היו קטנים, וכאן סיפרתי, הילדים היו משחקים, ואת היית כותבת סיפורים. בדיוק, כן. איך זה עבד? זה המקום הזה, זה גינת הנחש. גינה מאוד ידועה בבית חגן. שכונה בית גן בירושלים. היא גם הייתה מאז שאני הייתי ילדה, היא כבר פה, רוכשת חיים. אני גרתי בתוך הגינה, אפשר לראות עוד מעט, נראית ממש את המרפסת שגרתי בפנים. ואז הילדים היו משחקים בגינה, ואני יושבת במרפסת וכותבת את הסיפורים, ובינתיים משקיפה על הילדים. זה הדבר הכי כיף שאפשר לעשות. ואת ממש זוכרת סיפורים שכתבת כאן? תראי, חלק גדול מהסיפורים קרו על הילדים ששיחקו פה בגינה. ברגע שהילדים... מה, תני דוגמה לספר שמוכב על ילדים ששיחקו פה, אם את זוכרת? אני זוכרת, כן, אבל אני זוכרת, אני אגיד לך מה. למשל הספר, הסדרה, לאה ואליהו בכפר כפר יהו, אם שמעת עליה. אז יש סדרה גם של ספרים וגם של סרטים. בעצם הסדרה הזו נולדה כאן בגינה הזו, כפי שאת רואה. כאן כתבתי שם סיפור, כל מיני סיפורים על שני הילדים האלו. בעצם כל מה שכתבתי שם קרה כך או אחרת כאן. אז את סיפורים, אנחנו לא כותבים בסיפור בדיוק מה שקרה. לוקחים את האמת והם מייפים אותה, מסדרים אותה, מצחיקים אותה, עושים ממנה ככה משהו שונה מקצת. וזה מה שעשיתי באמת כאן. פשוט הסתכלתי, צפיתי, ראיתי, אבל את מה שראיתי, תיקנתי וקישטתי עד שיתאים לסיפור. ויש ילדים אגב מהשכונה, מהחברים, מהמשפוחה שיכולים לבוא לך ולהגיד, מנוחה, זה כתבת עליי. קרו הרבה מקרים שילדים באו ואמרו, כתבת עליי, כתבת עליי. גם זה קורה גם במקרים אחרים. וזה לפעמים נכון? זה על פי רוב לא נכון, כי לא אותו ילד בדיוק יגלה ויחשוב. אבל גם קורה לפעמים דבר אחר, שאני כותבת שם של ילד, ואז ילד שיודע שאני מכירה אותו, שראיתי אותו בגינה, בטוח שזה עליו, לא חושב. ברור. ואת כל הסיפורים שלך היית מנסה קודם על הילדים שלך? שפני ניסיון, אה? כן, כן, לגמרי, למה? היו ספרים שגנזת כי הילדים שלך לא התעניינו בהם? היו סיפורים כאלה? לא היו סיפורים כאלה, הילדים שלי... כאילו, זה דברים שאת כבר יודעת אותם. אחרי שאני כל כך הרבה שנים עסקתי בכתיבה וכתבתי, אין לך סיפורים שילדים לא יאהבו, כי את כבר יודעת, את יודעת מה שווה את ליבם, את יודעת מה מדבר עליהם, את יודעת מה הם ירצו לשמוע. אז את מה שהם רוצים לשמוע זה מה שאת כותבת, ולא הייתה לי בעיה כזו. ואפרופו הילדים הפרטיים שלך, אני רוצה באמת לדבר על עוד מקצוע שיש לך, וזה הנחיית הורים. כן. וסיפרת לי ש... אפשר לומר, כמעט מאז ומתמיד עסקת בתחום הזה. אפילו בתור תלמידת סמינר כבר הכנת שיעור בשיטה של הנחיית הורים, ואת לומדת הנחיית הורים עוד כשכמעט אף אחד לא לימד כאן בארץ את התחום הזה. נכון. איך הגעת לתחום הזה? אז שוב, כמו שאני אומרת ששואלים אותי איך התחלתי להיות סופרת, אני אומרת, אני לא התחלתי, זה רדף אחריי, אני לא בחרתי בזה, כמו שאמרתי לך קודם. אז גם הדבר הזה, אני לא בחרתי בו. פשוט הרגשתי שהוא כאילו נושא שרודף אותי. כשהייתי תלמידה בסמינר, מצאתי בבית הוריי, מצאתי בארון הספרים, איזשהו ספר, היה מתורגם מאנגלית, אני אפילו לא זוכרת מה הוא היה, עם אפיזודות קצרות, עם סיפורים קצרצרים מחיי המשפחה, ומה שפסיכולוגית אומרת על הדברים האלו, על הסיפורים הללו. מאוד אהבתי לקרוא ולעיין בספר הזה, וישבתי וממש קראתי וקראתי והשקעתי את עצמי בתוכו. ואני בעצמי, כבר באותם ימים, מאוד אהבתי להסתכל מסביב, לראות איך מורה מגיבל להתנהגות שלי ילדה ולשאול את עצמי האם התקופה הזאת הייתה נכונה או לא נכונה. או בבית, כשאימא אמרה משהו לאחד הילדים והילד לא שמע בקולה, הייתי אומרת לעצמי, רגע, למה הוא לא שמע בעצם? מה היא אמרה שלא מצא חן בעיניי?
עיניו, ועושה לעצמי את הבדיקה הזו. וכשלמדתי בסמינר, הייתי ממש תלמידה צעירה בסמינר, וכשביקשה המורה מכל תלמידה להכין שיעור קצר של 10 דקות, כל אחת מסרה איזשהו נושא שקרוב למה שלמדו. משהו שלמדו באחד השיעורים, משהו שהיה קרוב אליה מבחינת תחומי ההתעניינות שלה, אבל שקשורים למה שנעשה כאן בכיתה. ואילו אני, היה ברור לי מיד מה אני הולכת לעשות בשיעור הזה, ועל מה אני מוסרת את השיעור. וזה מה שעשיתי, אני מסרתי את השיעור. הדרכת הורים. פשוט כמו הדרכת הורים, אבל אלו ילדות קטנות, כן, היו בנות 15. אני פשוט לקחתי נושא מתוך הווי החיים בכיתה, העליתי את זה כסיפור לפני הילדות, לפני החברות שלי, וסיפרתי איך המורה יכלה להתייחס באופן אחר, כדי שהילדה באמת כן תקשיב לה, וכן תשמע את הדברים שלה. ואני זוכרת עד היום את העיניים של הילדות שננצו בי כשמסרתי את השיעור הזה, ואני זוכרת עד היום לאחר שיעור את תגובת המורה, וזה פשוט מה שבנה אותי, והמשיך את הנושא הזה של ההנחיה, של הבנת נפש האדם, של להבין מה לעשות, ואיך אפשר יותר לחבר את ההתנהגות של המורה על הילדים. מזה גם יצא הספר שלי, יומנה של המורה נדיבה, שפשוט יצא מתוך נקודה הזאת, וכתבתי על מורה שקראתי לה נדיבה, מורה נדיבה, שגם הייתה לי מורה כזאת, שאחר כך התברר לי שכתבתי בדיוק עליה, כי אין עוד נדיבה בארץ, זה התברר לי אחר כך, אבל כתבתי על מורה נדיבה, שבעצם כל ההתנהגות של ההתנהגות נדיבה, ובצורה הזאת היא מצליחה ללמד ולחנך את הילדות הרבה יותר ממה שהיא הייתה מצליחה אם ההתנהגות שלה הייתה אחרת. ויש לי הרגשה שיש קשר בין להיות סופרת לבין להיות מנחת הורים. לגמרי, תסבירי לי. לגמרי, לגמרי. והשיטה שלי של הנחיית ההורים זו שיטה שהולכת דרך ספר, דרך סיפור. אני ממש מנחה את ההורים איך אפשר לחנך ילדים הרבה יותר טוב כאשר אנחנו מספרים להם סיפורים, איך אפשר לחנך ילדים הרבה יותר טוב כשההתנהגות שלהם הופכת למישהו מהסיפור ויוצאת החוצה. והילד מקשיב יותר ושומע יותר, וזה מה שאני מלמדת בעצם בהרצאות שלי, איך אנחנו יכולים להפוך משפחה למשפחה שמחה יותר, שלווה יותר ורגועה יותר באמצעות הסיפורים. ויש לי הרגשה שכמו עם הסיפורים שהם שימשו אותך בתור אימא, אז מן הסתם גם ההנחיית הורים, העובדה שגם את התחלת בנתיב האימהות, העובדה שעסקת בהנחיית הורים, מן הסתם זה נתן לך הרבה עוגנים ו... כאילו הדרכת את עצמך באיזשהו אופן. לגמרי, זה כל כך נכון. זה כל כך נכון, אני, ולכן ששאלת אותי קודם, איך החלטתי פתאום להיות מנחת הורים? אז היה מנחת הורים, היום זה למעלה מזה, כן? זה ממש שיטה מסוימת, שאני למדתי את שיטת אדלר בהתחלה, והיום הפכתי אותה ממש לשיטה חזקה, שיטה שעומדת ברשות עצמה. אבל כשאת שואלת אותי, האם השתמשתי בשיטה הזאת לעצמי, היא פשוט גדלה איתי, היא צמחה איתי. ואת צמחת איתה. בדיוק. מיכה אותי כאימא, ואני התחלתי להתעסק עם הילדים שלי בשיטה שלי מבלי לדעת שזו שיטה שאני בונה לעצמי. אבל משך הימים נודע לי פתאום שהנה שיטה חזקה וגדולה עומדת מאחוריי. מכירה עוד סופרות או סופרים שיש להם קרונית? שהולכת איתם? לא, באמת, את מכירה מישהו כזה? אני מכירה. אני לא. לא. זאת הייתה ממש ככה המצאה. ספרי על ההמצאה הזאת, מי שלא מכיר. זהו, אני אספר, את הזכרת בתחילה, שכתבתי עד היום כמעט 400 ספרים, וזה הרבה מאוד ספרים. חנות רגילה אינה יכולה להכיל את כל הספרים הללו, ובכל זאת, אנשים מבקשים כל הזמן את מצבור הספרים הזה. איך אנחנו מנגישים את הספרים האלו לקהל? איך מנגישים אותם לציבור שרוצה? מה עושים? ואז עלה בתעתנו רעיון, לבנות קרונית מיוחדת, קרונית שאנחנו נקשט אותה מסביב, בתמונות מתוך ספרים שלי, ומתוך הסרטים שלי, מתוך סבא הושע, והקרונית תהיה קרונית מיוחדת שמגיעה לכל מקום, נעצרת בערים שונות, ופשוט אנשים מגיעים לקרונית עם הילדים שלהם, שוב אני מדברת על עידוד הקריאה, עם הילדים, כאשר מוציאים החוצה מהקרונית דשא סינתטי מיוחד, עם גדרות צבעוניות ומיוחדות, עם ספרים שיושבים על הספסלים שמוציאים החוצה, והילדים יושבים על הספסלים האלו, מעיינים בספר, תוך כדי שאימא בוחרת בינתיים ספר כלבבה לילדים שלה. והקרונית הזו מסתובבת ממקום למקום. אנשים מגיעים ליד הקרונית, מקשיבים לזמרה שעולה ממנה, כי היא גם שרה שירים ומזמרת, יכולים לראות בינתיים גם את הסרטים שרואים שם מבעד לחלון, וגם לעיין בספרים. נדמה לי שכתוב עליה בית הספר של מנוחה פוקס. נכון. הבית של הספר. הבית של הספר, בית הספר, הרבה אנשים טועים ושואלים
שואלים אותי, פה זה בית ספר? מלמדים פה? ואני עונה להם... לא, זה הבית של הספרים. בדיוק, ואני עונה להם, זה הבית של הספרים, אבל גם מלמדים פה וגם מחנכים פה. כי אני מאוד משתדלת שבספרים שלי יהיה גם לימוד וגם חינוך. וזה מה שאתם יכולים למצוא בבית הספר הזה. רעיונות הסיפורים אנחנו מקבלים לא רק מהילדים עצמם, אלא גם מהרקע שמסביבם. ומפה הייתי עוברת, כל פעם שלקחתי ילדים לגנים, הייתי עוברת כאן, בשביל הזה שלפנינו, ממשיכה לכאן, שפה הייתה הגננת של הילדים, ולאורך כל הדרך, הייתי כל פעם פוגשת דברים מעניינים שיכולתי להצביע עליהם ולספר לילדים, הרי זו גינה, חורשה, והייתי מספרת לילדים, היינו פוגשים שבלול קטן חמוד, מרימים אותו, בודקים אותו, בוחנים, מה זה בדיוק, היינו רואים רקפת מאחורי העץ, עוצרים, בודקים אותה, הילד רואה מתי היא יוצאת החוצה, מבצבצת, ופתאום היא נעלמת, כי זה לא התקופה, לא העונה, מתי פרח נובל, מתי... כל מיני לימודים שהיום פחות רואים אותם, פחות עושים אותם, אבל הילד קלט את הדברים האלו, והסיפורים שלי ממש ככה נולדו מתוך הדברים האלו. לא סיפור אחד ולא שניים, נולדו מתוך הווי החיים בגינה. למי את אוהבת לכתוב יותר, לילדים או למבוגרים? אוי, זו שאלה כל כך קשה, כי את יודעת, תמיד אני אומרת, זה כמו לשאול את מי את אוהבת יותר, את אוהבת יותר את אמא או את אבא, כן? אז יש משהו באבא. לפעמים יש פייבורית, לא באבא ואמא, אבל את יודעת, בתחומים שאנחנו עוסקים בהם. נכון, אבל זה שתי האהבות שלי, שתי האהבות כל כך גדושות, ש... אני לא יכולה לומר, כן, כי הכתיבה למבוגרים על פי רוב זה כתיבה של חינוך ואיך לחנך ילדים עם הרבה מאוד סיפורים ודברים שקרו אצלי בבית ודברים שקורים במקומות אחרים והאסופה כזאת שאספתי לעצמי. אז זה החיים, זה החיים שלי. לעומת זאת, הכתיבה לילדים היא גם כן החיים שלי, כי אלו הילדים שאני רואה אותם כל כך הרבה מול עיניי, כשאני מגיעה אליהם כדי לספר להם על עצמי, ואיך אני כותבת, ואיך התחלתי לכתוב, שזה היה בימים שלהם. אז כל הדברים האלה כל כך מחבקים אותי, ואני כל כך מחבקת אותם, שאני לא יכולה לבחור ביניהם. וזה נראה שלכתוב ספר ילדים יותר קל. אני צודקת אותו. זה כל כך לא נכון, ולפעמים אפילו שואלים אותי, לכתוב ספר דק לילדים, כמו דדי גמדי, או נוח ברמוח, כמה עמודים כבר יש פה? יש אנשים שמגיעים לחנות, ואומרים למוכר בחנות, שאני שומעת את זה לפעמים, אומרים למוכר, תגיד, למה זה עולה כל כך יקר? יש פה רק כמה מילים, או יש פה כמה עמודים, למה זה כל כך יקר? אבל תשימו לב שלפעמים, דווקא כשאנחנו כותבים כמה מילים, זה עוד יותר קשה לנו, כי לכתוב כמה מילים צריך לברור כל כך, לחפש כל כך, מה מתאים יותר, מה מתאים פחות, מה כדאי לכתוב, מה פחות כדאי לכתוב, ולמה זה ולמה לא זה? זה כל כך קשה. אז לפעמים לכתוב ספר קטן, דק, עם מעט מילים, זה קשה יותר מאשר לכתוב ספר למבוגרים ששוטף והולך. כל המגזרים קוראים את הסיפורים שלך. אני בטוחה שמגזרים שלמים בכלל לא משערים שסופרת חרדית עומדת מאחוריהם. נכון. את מסבירת שזה מדבר לכולם. מדבר לכולם, וזה כל כך כיף וכל כך נחמד, ואני יכולה להסביר את זה כל כך בקלות, כי בעצם כולנו בני אדם, וכולנו נולדנו אותו דבר, וכשאני מדברת על ספרים לילדים בכלל, אז ילדים כל כך תמימים ותיאורים, כל הילדים, וכולם באמת אותם יצרים ואותם מחשבות ואותם לבטים, כך שבאמת הכל יכול להגיע לכולם. ואני לא ידעתי עד כמה זה מגיע לכולם, עד שהיה סקר הספריות שיצא, והתברר לי כבר שנים שאני נמצאת בסקר הזה במקום שני, אחרי הסופרת גלילה רון פדר, שכותבת על פי רוב לילדים החילוניים, אז אני נמצאת מקום שני, וזהו סקר שנערך בספריות ציבוריות, כמו הספרייה שעכשיו אנחנו נמצאים בה, ספרייה ציבורית שיש בה מכל הסוגים, גם ילדים חרדים, גם ילדים דתיים, גם ילדים חילונים, מכל הסוגים. ואם בסקר, במקומות כאלו, אני מגיעה למקום שני, אז כנראה שבאמת יש דברים בגו. איזו שכונה מופלאה, גם להיוולד בה, גם לגדול בה, וגם לגדל בה את הילדים, לפחות חלק מהשנים. נכון. והיום את חזרתם לגור בירושלים, שזה גם נפלא בשנים האחרונות. היום אנחנו גרים בהמשך, פשוט עוד כמה בתים הלאה, שם אנחנו גרים, הגענו לכאן, התחל להיות צמודים להורים שלי שהתבגרו במשך הזמן, ואבי בינתיים נפטר לצערי, זכרונו לברכה, זכרון צדיק לברכה, ואנחנו גרים פה, במקום שגרתי בימי ילדותי. איזה סגירת מעגל מקסימה. סגירת מעגל, וזוכרים כל דבר ודבר שקרה, כל משבצת, כל מרצפת שעוברים דרכה, נזכרים מה היה פה ופה כשהיינו ילדים. נפלא. יש ספר שאת מתחרטת שכתבת ויצא לאום? את יודעת, את שואלת השאלה הזאת, ואני שואלת את עצמי, האם יש משהו באמת שאני מתחרטת, אבל אני חושבת שהתשובה שלי פה היא כמו התשובה שאני אומרת הרבה פעמים להורים. עשיתם משהו?
אל תתחרטו על זה. נקיפות המצפון לא עוזרות לשום דבר. אותו דבר גם ההסתכלות שלי, גם על הדבר הזה וגם על כל הדברים האחרים. עשיתי את הדבר הזה, זה היה לאחר מחשבה. אם עשינו דבר לאחר מחשבה, אין חרטה. יש איזו תגובה שלא תשכחי לעולם, תגובה מיוחדת שקיבלת על אחד הספרים? כל כך הרבה תגובות, קשה לי לשלוף ככה, לשלוף ברגע, אבל אולי אני אקח כן משהו. יש לי את הספר שנקרא הזיכרון האחרון, זה הספר הזה שאת רואה פה, זה ספר בין 400 עמודים שמיועד לילדות גדולות, שיש לו גם דיסק של צפייה שאפשר לראות ביחד איתו. זהו ספר שכתבתי על מוסד של ילדות, כשהייתי ילדה למדו איתי בכיתה ילדות ממוסד, וזה נשאר חרוץ מאוד במוחי, ואני כתבתי את הספר הזה על מוסד של ילדות. הגיעה אליי ילדה שסיפרה לי שהייתה ילדת מוסד, והיא אמרה לי, את לא יודעת דעת מה שעשה לי הספר הזה. היא אומרת, אני היום אישה מבוגרת, אבל כל הימים יש לי משקעים מהימים ההם שגדלתי במוסד, ולא היה טוב שם, ותמיד שמו אותנו בצד, והיו לומדות בבית הספר, אבל תמיד הסתכלו עלינו כסוג ב', כי לא היו לי הורים וגדלתי עם עצמי, ונשארו כל כך הרבה משקעים לא טובים מהימים ההם. ופתאום אני קוראת את הספר הזה, והוא העיר לי את כל הימים ההם בצורה לגמרי אחרת, ואני אימא אחרת היום, ואני אישה אחרת היום, וזה שינה לי את כל החיים. והדבר הזה השאיר אותי כל כך אלומה וכל כך פגע במקום הנכון, כי סופר שכותב סיפור חסרים לו הדברים האלו, בדיוק לזה הוא משווע. בואו תאמרו לי מה אתם רואים בסיפור, מה זה עשה לכם, וכשזה נכנס כל כך עמוק אי אפשר לרצות משהו יותר מזה. זה מדהים איזה כוח והשפעה יש לספרות. מנוחה פוקס, אנחנו מאחלים לעצמנו, בעזרת השם, עוד יבול גדול של ספרים ועוד הרבה דברים אחרים ממך. אמן. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה.